הנושאים החברתיים והנושאים הסביבתיים, יש ביניהם קשר הדוק. צדק חברתי הוא צדק סביבתי, צדק סביבתי הוא צדק חברתי, ולעיתים אנחנו מדברים על בעיות חברתיות, שהן אכן בעיות חברתיות, אבל הן פחות בעיות של פערים, בעוד הדברים הללו הם מייצגים פערים. אני יכול להביא כדוגמה את המחקר שעשו קרמית, שזה ההזדמנות להודות לה על ארגון הכנס הזה, ובכלל על ארגון העמותה החשובה הזו לצדק סביבתי ודני, שמראה שנדמה לי פי 25, נכון, הבדלים בין עשירון עליון לתחתון, בפליטת או בצריכת, נקרא לזה צריכת פליטות, או כל דרך אחרת שנקרא לזה. אני יכול לתת דוגמה אחרת שקפצה לעיניי השבוע, אנחנו מדברים כבר 3 שנים על בעיית הדיור, שהיא בלי שום ספק בעיה חברתית, אבל קחו בחשבון של-63% מהעניים בישראל יש דירה בבעלותם, ול-70% מאחרים. זאת אומרת, מאלה שלא עניים, זאת אומרת, זה לא בדיוק בעיה של עניים ועשירים, זו בעיה אחרת לגמרי. לעומת זאת, אם נסתכל על צריכת אנרגיה, אם נסתכל לדוגמה על בעלות על רכב פרטי, רק ל-23% מהעניים יש רכב פרטי בבעלותם, בעוד ל-70% מאחרים יש. זאת אומרת, זו כן בעיה של פערים חברתיים. אנחנו מדברים על מחירי תחבורה ציבורית, מול, נאמר, דלק פרטי וכו', זו בהחלט בעיה של, פערים. עוד דבר אחרון, אנחנו סיירנו השבוע, ועד המנהל של חיים וסביבה, בבסיס צהל בפלמחים. ו... כמובן שכשבאים לראות דבר, אנחנו לוקחים בחשבון שגם עשו לנו הצגה, אבל צהל לפחות מדווח שהוא הגיע לרמה ש-15% מהאנרגיה שהוא צורך, 15% פסיק משהו, היא כבר מאנרגיה מושבת. אם הנתונים הללו נכונים, אז נראה ש... ואולי שני נציגי הממשלה כאן יפריחו את דבריי, אז נראה שצהל הוא אולי הגורם הממלכתי היחיד במדינת ישראל שכן עומד בהצהרות על הגעה ליעדים כלשהם לקראת שנת 2020. משרד האנרגיה והתשתיות קיים כבר מ-77, וכמה שאני יודע, אגף לשימור אנרגיה שבראשו אני עומד קיים לפחות מאז. לעסוק בהתייעלות אנרגטית וחיסכון באנרגיה ובשימור אנרגיה, אנחנו לא גילינו את זה אתמול. צר לי שהמנכ״ל שלכם לא טרח להזכיר את זה. אנחנו עוסקים בזה כבר למעלה מ-40 שנה. אני אישית עושה את הדברים האלה 28 שנים כבר, בצורה קונסיסטנטית. לא כטרנד ולא כהשפעה של משהו כזה או אחר. אני קצת אזכור את הפעילות של המשרד שלנו. אני אנסה לקשר בין סביבה ואנרגיה. אני אנסה לקשר טיפה בין פעילות שלנו, בסוגי פעילות שאנחנו עושים כמדיניות וחלק מפעילות שוטפת. אני אנסה בסוף גם כן להראות איך כל הנושא הזה של התייעלות אנרגטית בסוף מוביל אותנו לנושא שאנחנו מקדמים בשלוש שנים האחרונות, שנקרא ערים חכמות. ואיך ערים חכמות, בסיכומו של דבר, תורם למה שכתוב שם, למטה לכל אדם הזכות לרמת חיים, וכן הלאה וכן הלאה. ובכן, קצת נתונים, משק האנרגיה בישראל, נתונים דמוגרפיים, יש לנו ב-2012 8 מיליון תושבים, 2.2 מיליון משפחות, 60,000 משקי בית חדשים כל שנה נוספים, ואנחנו גדלים. הגידול האוכלוסייה בישראל 1.9%, לא כמו באירופה ולא כמו בהרבה מקומות אחרים בעולם. תוצר מקומי גולמי לנפש 32,000 דולר, אנרגיה לרשות המשק כ-26 מיליון טון שווה ערך נפט, מתוך זה 24 לרשות המשק. אני מדבר על אנרגיה ראשונית, בוודאי שאנחנו מדברים על אנרגיה לאחר התמרה, מה שנשאר זה 14 מיליון. זאת אומרת, אנחנו קונים 24 מיליון ואנחנו משתמשים ב-14 מיליון כביכול, כאנרגיה שבסופו של דבר הופכת להיות עבודה ושירות. סך פליטות פחמן דו-חמצני 67.2 מיליון טון, וסך צריכת החשמל 53 מיליארד קוטש. אנרגיה לרשות המשק, מקורות האנרגיה לרשות המשק הם
נפט גולמי, פחם, גז טבעי, תזקיקים, אנרגיות מתחדשות, בעיקר שמש, והיינו בין המדינות המובילות בתחום הזה, בעיקר בנושא של, שמש לחימום מים. להזכירכם, 97% מצריכת האנרגיה של, מדינת ישראל יובאה, 3% מצריכת האנרגיה כתוצאה מדודי שמש, תקנות וחוקים ותקנים שהתקנו ב-79. המשרד שלנו כמובן הוביל את המהלך הזה. נפט גולמי ומוצרי נפט מהווים כ-55% מסך האנרגיה, האנרגיה הראשונית לרשות המשק, גז טבעי ופחם מהווים כ-45% מכלל האנרגיה הראשונית לרשות המשק ומשמשים בעיקר לייצור חשמל, לאחרונה גם לתעשייה. לאחר התמרה בייצור החשמל, 45% האלה הופכים להיות 55% מסך האנרגיה שמשמשת להפקת חשמל. אנרגיה לרשות המשק, כמו שהיא באה לידי ביטוי בגרף הזה, נעבור הלאה, פילוח צריכת החשמל, מגזר ביתי, מסחרי, תעשייתי, מזרח ירושלים ורש"פ, שאיבת מים ויישובים חקלאיים. אני מלווה את הנושא של התפלגות צריכת האנרגיה והחשמל במדינת ישראל כבר כאמור 28 שנים, ואני יכול לומר לכם, הגרף הזה השתנה קשות בשנים האחרונות. אם בתחילת עבודתי במשרד צריכת האנרגיה הייתה בעיקר בתעשייה, בשנים, ב-15 שנים האחרונות צריכת האנרגיה במגזר הביתי ובמגזר המסחרי עולה, במגזר הביתי בשנים האחרונות טיפה ירדה, ובמגזר הציבורי מסחרי היא פשוט ממשיכה לעלות, כנראה גם כן שתמשיך הלאה. התפלגות צריכת האנרגיה בין 2002 ל-2012, אני לא יעמוד על ההבדלים פה, פשוט מפאת הזמן. התפלגות צריכת דלקים בתעשייה, גם את זה יש לנו פה. פה יעדי הממשלה בתחום משק האנרגיה. משרד האנרגיה, משרד התשתיות הלאומיות, האנרגיה והמים, דבר ראשון צריך לעשות, לדאוג שיהיה אנרגיה במדינת ישראל. אחרי זה אנחנו מטפלים גם בדברים האחרים. אז אנחנו צריכים לדאוג לאמינות, קודם כל שיהיה אנרגיה, אחרי זה אמינות אספקת האנרגיה והדלקים לכלל מגזרי המשק. היערכות לשעת חירום וכן הלאה, אספקת דלקים באיכות גבוהה, הסבה לדלקים מועדפים, קידום תחרותיות והיעילות במשק האנרגיה, מלחמה בתופעות פשיעה ועבריינות, ואני לא צריך לספר לכם, אתם בוודאי יודעים מה שקורה עם כל הנושא של הגפ"ם וכל הפיצוצים וכל הדברים האלה, שימור וייעול השימוש באנרגיה וחיסכון בדלקים וחשמל, גיוון סל הדלקים, איסוף וניהול מידע, וכמובן שקיפותו, במידה והוא אינו מידע חסוי. מה זה שימור אנרגיה? אנחנו לקחנו איזשהו מושג שבא מתחום הפיזיקה וניסינו ליישם אותו בתחום החברה. אז אצלנו מבחינתנו שימור אנרגיה זה הקטנת ההוצאות. מדברים על, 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 על אחריות חברתית, אז אצלנו שימור אנרגיה זה כסף. הקטנת ההוצאות על אנרגיה אצל צרכן סופי, מבלי לפגוע ברמת השירות האנרגטית וכמובן באיכות הסביבה. וכמובן אנחנו מנסים לחפש איזו מקסימיזציה של העבודה מאנרגיה מושקעת כחלק מההגדרה הפיזיקלית של שימור אנרגיה. החלטת ממשלה להתייעלות אנרגטית כבר ב-2008 הייתה החלטה ראשונה, ובה הוחלט לנקוט בצעדי התייעלות אנרגטית לשם צמצום בצריכת החשמל בכלל, בצריכת האנרגיה בכלל והחשמל בפרט. במסגרת ההחלטה הממשלה קבעה יעד מנחה של 1.2, בהתחלה 1.1, 1.5 ואחרי זה 1.2% התייעלות לשנה. אנחנו בשנת 2010 הצלחנו להרים תוכנית להתייעלות אנרגטית בחשמל. את התוכנית הזאת בנינו בצורה של מלמטה למעלה והגענו פחות או יותר למה שהממשלה ביקשה מאיתנו, רק לא כמשהו כפוי מלמעלה אלא ניסינו להבין את הדברים. התוכנית נמצאת באינטרנט, אפשר לגשת לשם ולראות אותה. ב-2010 החליטה הממשלה לאימוץ מדיניות להפחתת פליטות גזי חממה, החלטה 2508 משנת 2010. מאחר והתוכנית הלאומית להתייעלות אנרגטית יצאה פחות או יותר באותו זמן או קצת לפני החלטת הממשלה והיא הייתה מאוד ישימה, הוחלט שפשוט התוכנית הזאת עוברת למי שעוברת, ובמקום להמשיך הלאה
כתוכנית לאומית להתייעלות אנרגטית, ליישם תוכנית לאומית להפחתת פליטות מבוססת על התוכנית הזאת, כולל התקצוב שלה, והתקצוב היה אמור להיות 2.4 מיליארד שקל, וזה התחיל מזה. וחבל שלא הוזכר קודם, חוץ ממשרד הכלכלה ומשרד להגנת הסביבה, גם משרד האנרגיה קיבל נתח חשוב ועשה פעילות חשובה מאוד בנושא הזה. הממשלה תקצבה לדעתי, אם אני זיכרוני לא מטעה אותי, משהו בסדר גודל של 350 מיליון שקל לשנתיים, כאשר מזה אנחנו קיבלנו 270 מיליון, ואחרי זה זה קוצץ ל-250 מיליון. עיקרי המלצות התוכנית להתייעלות אנרגטית, שינוי רגולציה במכשירי חשמל ותיאום מערכות אנרגיה במגזרי, התעשייתי והמסחרי והציבורי, תגבור מערך אכיפה, מתן תמריצים כספיים למשקי בית פרטיים להחלפת מכשירי חשמל, ואני תכף אגיד כמה מילים על הדבר הזה, מתן תמריצים לחברות ולמוסדות לביצוע תוכנית להתייעלות אנרגטית, תוכנית הסברה וחינוך, אנחנו מקדמים את כל הנושא, רבותיי, חסר לנו 2,500 מהנדסים שיודעים משהו בנושא אנרגיה במדינת ישראל. אנחנו מקדמים את הנושא הזה גם בתחום ההנדסה, גם עם האוניברסיטאות, אנחנו נותנים מענקים לסטודנטים, מענקים די גדולים, אפילו ללמוד בחוץ לארץ אם צריך. אנחנו מקדמים את הנושא ברמה של הנדסאים, בשיתוף פעולה עם משרד התמ"ת ומשרד והתאחדות התעשיינים. אנחנו מקדמים את הנושא ברמה של טכנאים, וגם מקדמים את הנושא ברמה של בתי ספר יסודיים, יחד עם אוניברסיטת תל אביב, מחלקה לתוכניות לימודים פה, פיתחנו תוכנית לבתי ספר מגן חובה ועד חטיבות ביניים, שהתוכנית הזאת בשיתוף פעולה עם משרד החינוך, תוכנית מאוד טובה, נמצאת באינטרנט, אפשר להסתכל, נקראת אנרגיה בראש אחר. דוקטור מירי דרסלר, היא הנחתה וקידמה את הנושא ופיתחה את התוכנית. כמובן אנחנו מקדמים את נושא מינוי אחראי אנרגיה בחברות, בארגונים, במשרדי ממשלה ובמוסדות. משרד האנרגיה מפעיל מזה שנים תוכניות שונות לעידוד התייעלות אנרגטית בכל המגזרים, פרויקטים ממוקדי טכנולוגיה או פרויקטים כלליים, זאת בנוסף לתקינה ואכיפה. אנחנו יצאנו עם פרויקט להחלפת צ'ילרים. צ'ילרים זה מכונות קירור כאלה גדולות שממזגות מרחבים גדולים. 80 פרויקטים כאלה, 80 פרויקטים מביאים לחיסכון של 50 מיליון קוטש. בשביל להחליף 50 מיליון קוטש, בשביל לחסוך 50 מיליון קוטש, אני צריך להחליף 50 אלף מקררים. תחשבו רק על המשמעויות של הדברים האלה. ומדינת ישראל מושקעת בנושא של מיזוג אוויר. 40-45% מצריכת האנרגיה פה בארץ הולכת למיזוג אוויר. אז אנחנו קידמנו שני מהלכים, שני תקנות חדשות, תקנה אחת לבדיקת נצילות של צ'ילרים, והדרישות נבעו מתוך סקר שעשינו, לקחנו סקר שבכל קריטריון סטטיסטי הוא עומד, ונמצא שהנצילות של צ'ילרים בישראל היא בסביבות, תלוי באיזה טכנולוגיה, בין 1.9 ל-2.4, כאשר ניתן לקבל היום את אותם צ'ילרים בנצילות של בין 3.2 ל-5.5 אפילו. מדיניות המשרד מתרכזת במספר מישורים, חקיקה, תקינה, פעילות להתייעלות אנרגטית, פרויקטים, שיתוף פעולה בתחום התקינה המקומית, הבינלאומית והגלובלית. אנחנו חברים בכל מיני ועדות תקינה בינלאומיות, אנחנו מקדמים הרבה דברים שאחרי זה גם כן מעתיקים אותם מאיתנו ולומדים. למשל, תקן 50,001 לניהול אנרגיה, בכלל. התקן הראשון בעולם שנעשה בתחום הזה זה תקן ישראלי, ועליו התבסס התקן הבינלאומי של איזו, ואנחנו מאוד גאים בזה. קידום שימוש במקורות אנרגיה חדשים ומתחדשים ובטכנולוגיות יעילות, הגברת השימוש בגז טבעי אצל צרכני אנרגיה. תקן 5280, תקן אב למבנים, שאותו אנחנו מקדמים, וכמובן קידום של בנייה ביו-אקלימית. אני לא אעבור על הכשרת מקצוע, אני הזכרתי את זה קודם. אנחנו החלפנו כ-135 אלף מקררים, החלפנו 45 אלף מזגנים, ומי שמדבר איתי על צדק חברתי, צדק סביבתי, תראה את זה שם. אנחנו הוצאנו מבתים מקררים שאני מתבייש אפילו להגיד איך הם נראו. אם מישהו חושב שגם פגענו בשוק הזאת, רואה לחלוטין, עם שוק המקררים המוחלפים במדינת ישראל,
עמד על 200,000, בשנים שהיה בהם הפרויקט שלנו, שוק המקררים בכלל היה 380,000. זאת אומרת, הפעילות שלנו קדמה או, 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 או לא פגעה, בוא נאמר, במסחר במקררים הרגילים או במסחר הרגיל במקררים. החיסכון הוא חיסכון אדיר, משהו בסדר גודל של, של, של 140-150 מיליון קוטש לשנה. אם תשכחו אורך חיים של מקרר 10 שנים, תראו כמה הוא חוסך. כל הנושא של המקררים ושל מכשירי החשמל התחיל איפשהו אצלנו, איפשהו בסוף שנות ה-90. כאשר באנו כבר ב-94 עם הצעה להקטין צריכת אנרגיה ממכונות חשמל, נדמה לי אתה היית שם אפילו חבר כנסת באותה תקופה. והתקנות שלנו נתקעו מ-94 ועד 2004. וזה לא פשוט לקבל החלטות ולא פשוט לשנות מהלכים. אנחנו כתוצאה מהחלפה של, מהתקנת תקנות של מקררים, מאז שנכנסו התקנות האלה לתוקף בשנת, בראשון לראשון 2005, ועד היום הצלחנו לחסוך למשק הישראלי 6 מיליארד קוטש, רק ממקררים, ולא מדבר על שום דבר אחר. 6 מיליארד קוטש, אם תהפכו את זה לזיהום אוויר, זה המון. יעדי מנהל סביבה ופיתוח בר קיימא. היעדים שלנו הם להטמיע את ערכי סביבה ופיתוח בר קיימא בעבודת משרד הכלכלה, לסייע לתעשייה לעמוד ברגולציה הסביבתית ולפתח כלי מדיניות וכלי סיוע מסייעים ומתחשבים בסביבה. ואני רואה פה את אביב לוי שיושב פה בקהל. אז אני זוכר שלפני משהו כמו שנתיים ראיינתם אותנו לגבי תקנות, תקנות בחוק עידוד השקעות הון שמתחשבים בסביבה. וזה אחד הדברים שאנחנו צריכים לוודא, שכל כלי הסיוע של המשרד הם מתחשבים בסביבה. מבחינת כלי סיוע, כלי הסיוע הגדולים שמסייעים לתעשייה במשרד הם סיוע למו"פ על ידי המדען הראשי, סיוע לאון על ידי המרכז להשקעות, קרקע על ידי מנהל אזורי פיתוח, שיווק על ידי מערך הנספחים המסחריים שלנו, וגם סיוע לעסקים קטנים. אז אנחנו מין איזשהו מיני משרד הגנת סביבה בתוך משרד הכלכלה, ואנחנו צריכים לוודא שכולם חושבים על הסביבה. ואני חייב לציין שזה לא כל כך קשה בשנים האחרונות, כי אנחנו מצאנו ש, וזה נקודת המוצא שלנו, ש להתחשב בסביבה זה לאו דווקא לא כלכלי, ואנחנו מנסים להראות שלהתחשב בסביבה זה הדבר הנכון לעשות וזה גם כלכלי. ואני ממשיך את הקו של אדי שיראה שעל ידי זה שאתה מתייעל אנרגטית, אתה גם מפחית את הפלטות גזים לחממה, וגם אתה יעיל יותר מבחינה כלכלית ומבחינה אנרגטית. כשאנחנו מדברים על כלי מדיניות, אז שווה פה להזכיר מה בכלל כלי המדיניות שעומדים לממשלה ולמשרד ממשלתי שהוא בא להתעסק עם נושא סביבתי. אז בסך הכל המשפחות הקיימות הן רגולציה, כלים פיסקליים וחינוך. ותמיד נוהגים לתקוף את הממשלה, פתאום איזושהי תוכנית מצטמצמת, אין מענקים, אז הכל נגמר. גם שאין מענקים זה לא אומר שהכל נגמר. יש המון כלי מדיניות אחרים שהממשלה מאמצת, מקבלת ומקדמת. והכלי מדיניות הראשון בכלל שמטפלים בסביבה הוא הרגולציה. וזה צריכים לזכור, וזה צריכים לדעת שמדברים פה על יום בנושא מדיניות, שהנושא הזה מטופל ומטופל בצורה, לדעתי, אבל מי אני שאני אחמיד למשרד הגנת הסביבה, בצורה מאוד מכובדת, ולראייה הגל החקיקות הסביבתיות שעברו בשנים האחרונות על ישראל. חלקם באו גם מארגונים סביבתיים, למשל חוק אוויר נקי. חלקם באו מהמחויבויות של ישראל שהצטרפה ל-OECD, וחלקם באו גם הצוות המקצועי שנמצא בהגנת הסביבה. עכשיו, זה חקיקה ואכיפה כמובן, כי לא מספיק לקבוע חוקים, צריכים גם לאכוף אותם. הכלים הפיסקליים זה מענקים, הטבות מס, ערבויות, אלה כלים שעולים לממשלה כסף, אלה לא כלים
שצומחים על העץ, וכאשר הממשלה באה להשתמש בכלים פיסקליים, זאת אומרת שהיא מעדיפה לקדם נושא סביבתי על טובת נושא החינוך או על טובת נושא הביטחון. אלה לא כלים שקל לשכנע את הממשלה להשתמש בהם, ולפעמים שיש קיצוץ רוחבי, אז חלק מהכלים הפיסקליים, שלמשל מטפלים בנושא סביבה או אנרגיה, חלק הם מקוצצים. כלי חינוך, חלק כלים יותר רכים, והם גם עוסקים גם בהכשרה מקצועית, התאמת כוח האדם המקצועי שיש בישראל לכלכלה חדשה שגם עוסקת הרבה בנושאים סביבתיים, תוכניות הדרכה וקמפיינים שונים. מה אנחנו עושים במשרד הכלכלה? עכשיו אני אעשה איזשהו זום אין, מה אנחנו עושים במשרד הכלכלה? אז דבר ראשון, לפני שנתיים התחלנו להשתתף בתוכנית הלאומית לצמיחה ירוקה, שזאת הייתה שותפות יפה בינינו לבין משרד להגנת הסביבה. והשורשים גם של התוכנית לצמיחה ירוקה הם שורשים שעוד ננבטו, לא ננבטו, נזרעו הייתי אומר לפני 20 שנה, ועידת טריו הראשונה, הממשלה קיבלה החלטה לפיתוח בר קיימה, ומשם זה התפצל לשני נתיבים. נתיב אחד, ממשלה ירוקה. מקודם דיברו על מה שצהל עושה במחנות לצמצם את הפגיעה בסביבה. אז תדעו שהממשלה עושה את זה כבר הרבה שנים, וכל אחד יכול להקיש בגוגל דוח ממשלה ירוקה, ויראה בדיוק איך המשרדים השונים מקצצים בצריכת המים שלהם, מקצצים בנייר, בחשמל, ואפילו בתחבורה. ובתור אחד שאחראי על הנושא הזה של ממשלה ירוקה בתוך משרד הכלכלה, אני חייב להגיד לכם שזה כאב ראש אחד גדול, אבל זה כאב ראש חיובי, ובסך הכל העובדים רואים את זה בצורה מאוד מאוד חיובית. אבל הממשלה עושה, ויש לנו רגולטור הגנת הסביבה, יש לנו עוד רגולטור שזה משרד האנרגיה, משרדי... אוקיי. יש לנו עוד רגולטור שזה משרד האנרגיה, שהוא מבקש מאיתנו, ממשרדים הממשלתיים, כל שנה דוח אנרגיה על כל הוצאות האנרגיה, והוא רוצה גם לראות התייעלות. עכשיו, התוכנית הלאומית לצמיחה הירוקה, לצערי, שני משרדים החליטו לא להשתתף בה. שני משרדים משמעותיים ביותר, אחד משרד האנרגיה, והשני משרד התחבורה. עכשיו, שעוסקים בנושא של צמיחה ירוקה, שזה פיתוח כלכלי במינימום השפעה על הסביבה, זה לא מתקבל על הדעת שמשרד האנרגיה ומשרד התחבורה לא השתתפו בזה. ואנחנו מאוד מאוד נשמח, וסיניה פה גם הייתה מראשי השולחן לחדשנות בתוכנית הלאומית לצמיחה ירוקה, ששני המשרדים האלה וגם משרדים אחרים השתתפו בתוכנית הזאת, כי אני חושב שזה היה מין פורום מאוד מוצלח, גם של ממשלה, גם של הסקטור העסקי, גם של הסקטור השלישי וכל העמותות השונות, ששם הביאו לשולחן נושאים סביבתיים וניסו לפרק אותם, כמו שהייתי אומר. עכשיו, מה יצרה בינתיים התוכנית הלאומית לצמיחה ירוקה עד עכשיו? היא יצרה המון המון מסמכים ומסמכי מדיניות, וכולם זמינים כמובן באינטרנט וגם באתרים שלנו. וגם היא עומדת לייצר, וביום ראשון הזה ממש הקרוב על שולחן הממשלה, יש חוק רישוי ירוק משולב, וזה חוק רישוי שמשרד הגנת הסביבה מעלה להחלטת ממשלה ממש ביום ראשון הזה, חוק מודרני, שמהווה איזשהו, רוצה לבנות איזשהו one stop station עבור התעשייה ועבור גורמים אחרים שנדרשים לתרי סביבה, שהם באים לבקש אותם מהממשלה. אבל לא רק זה מה שהם ייצרו, יש המון המלצות, חלק הם כבר בתהליך, המרכז של סיניי, את הולכת לדבר על זה היום? אוקיי, זה כבר, מכרז שכבר יצא לדרך על טכנולוגיות, שמנהלת המדענית הראשית של משרד הגנת הסביבה. מרכזי צמיחה ירוקה שינגישו את כל התקנות השונות ואת כל החוקים הסביבתיים השונים לתעשייה וגם לסקטור העסקי שאינו תעשייה. כל אלה הם פירות של התוכנית הלאומית לצמיחה ירוקה. מה אנחנו עומדים לעשות ממש בתקופה הקרובה? כמו שאתם יודעים, בשנת 2015, בוועידת האקלים בפריז, הממשלות הצטרכו להגיש על השולחן את ההתחייבות שלהם
מה עומד לקרות מ-2020. ואנחנו ערים לזה במשרד הכלכלה, ואנחנו הולכים לעשות סקר לבדיקת מה הפוטנציאל להפחתת פליטות גזי חממה מסקטור התעשייה. הפוטנציאל שם מראש, כדאי לדעת שהפוטנציאל אינו כל כך גדול, ברוב התעשייה אין פליטות גזי חממה משמעותיות, מלבד כמה סקטורים כמו מלט ואחרים. עם זאת, התעשייה בתור צרכן אנרגיה משמעותי יכולה להפחית את את הפליטות גזי חממה על ידי זה שהיא תגיע להתייעלות אנרגטית, ואנחנו גם במגעים עם משרד האנרגיה וגם עם משרד הגנת הסביבה למצוא כלי מדיניות חדשים, לאו דווקא מענקים. עוד פעם, מענקים זה טוב ויפה ואני מסכים מאוד למה שאדי אמר, אבל מתי שיש קיצוץ ממשלתי רוחבי וחייבים לקצץ את המענקים, זה לא אומר שאין מה לממשלה לעשות. יכול להיות שהיא יכולה בכסף יותר קטן להעמיד ערבויות למימון פרויקטים, יכול להיות שהיא יכולה לשנות איזושהי רגולציה שתתמוך. הזכיר אדי למשל את הקוגנרציה, זה תחום שיכול לקבל בום מאוד מאוד משמעותי בישראל כתוצאה מזה שיש גז טבעי, וזה תחום ששווה להתמקד עליו. אנחנו, אחד הכלים שיש לנו זה הקצאת קרקע ללא מכרז. אנחנו יכולים לתת הקצאת קרקע ללא מכרז לתעשייה באזורי הפריפריה, ואנחנו עובדים יחד עם רמי כדי למצוא איזושהי נוסחה שתאפשר בניית מתקני קוגנרציה באזורי תעשייה. אנחנו עושים גם מחקר בנוגע לגיבוש עקרונות של אזורי תעשייה ירוקים יחד עם משרד הגנת הסביבה, על מנת שיהיו מרכזי אנרגיה משותפים לצרכנים באזורי תעשייה. טכנולוגיות להסתגלות. כן, אני עושה את זה גם איתכם וגם עם משרד הגנת הסביבה. לנו אין בעיה לעשות דאבל דייטינג. ועוד פעם, אני מציין עוד פעם, שלנו זה נראה מאוד מאוד מוזר, שבתוכנית הלאומית לצמיחה ירוקה, שזה היה צריך, זה ההיילייט, מבחינת מדיניות סביבתית, ב-2013 ו-2012, זה היה ההיילייט של הממשלה, זה היה מאוד מאוד מוזר, משרד האנרגיה בחוץ ומשרד התחבורה בחוץ. רוב הפליטות של המזהמים בערים הם מתחבורה, אין פה אף אחד ממשרד התחבורה ש... ובניינים. מה? ובניינים. גם בניינים הם גורמים ותובעים בין 30% מהפליטות... אוקיי. אוקיי, אבל אני עוד פעם אומר בערים. בקיצור, זה נראה לנו מאוד מאוד מוזר שמשרד התחבורה ומשרד האנרגיה היו בחוץ, ואני מקווה שהם יהיו בפנים. עוד דבר שעשינו בנושא טכנולוגיות של הסתגלות, Adaptation Technologies, אנחנו הכנו איזשהו מאגר מידע על חברות ישראליות שמספקות טכנולוגיה להפחתת, להסתגלות לשינויי אקלים, והמאגר הזה הוגש בוועידת האקלים האחרונה על ידי אנשי הגנת הסביבה שהיו שם למזכירות, וזה למעשה איזשהו קישור שאנחנו מנסים דווקא לקדם את ה... לשווק את הטכנולוגיה שלנו בתור טכנולוגיה מתאימה להתמודדות עם מצבים של אסונות אקלימיים וכן הלאה. הפחתת פליטות במסגרת אמנת מונטריאול. יש תחום אחד שאנחנו רגולטור בנושא הסביבתי, וזה תחום של אמנת מונטריאול. משרד הכלכלה הוא הרגולטור בנושא, וזה למעשה, אם אני לא טועה, אחד מהפעילויות האומיות המוצלחות ביותר בתחום הסביבה. בזכות האמנה נרשמה הפחתה מרשימה של 98% מהכימיקלים שפוגעים באוזון ב-25 שנים האחרונות. אנחנו הרגולטור, רק השבוע ביום שני היה יום עיון בנושא שהוא מעודד את התעשייה ואת הסקטור העסקי לעבור לגזים דור שלישי אשר אינם פוגעים בשכבת האוזון וגם אינם מהווים גזי חממה. אני אפילו אקצר אולי לפני הזמן. אז מה יש לנו בסך הכל? איזה כלי סיוע יש לנו לתמוך בנושא הסביבתי? אז התוכנית המענקים לצמצום פליטות הוקפאה. יש לנו עדיין מענקים לחיבור לרשת הגז הטבעי, וזה מענקים שמגיעים עד 750,000 שקל
עבור התעשייה שמתחברת לרשת החלוקה, וגם יש כל מיני תלונות, כאילו הגז לא הגיע לציבור, אף אחד לא משתמש, אז יש כבר כמה עשרות מפעלים שמשתמשים בגז טבעי. הפריסה של רשת החלוקה לא הייתה באמת הכי מהירה, אבל יש כבר שתי רשתות חלוקה בדרום, ולאט לאט התעשייה מתחברת, ואנחנו יחד עם משרד האוצר נותנים מענקים עבור תהליך ההסבה, שזה תהליך די יקר ודי ארוך. במסגרת הסוכנות לעסקים קטנים אנחנו מסבסדים ייעוץ להתייעלות סביבתית וגם סקרים להתייעלות אנרגטית. אנחנו עודדנו עוד פעם, זה גם במסגרת התוכנית המענקים, עודדנו טכנולוגיות ישראליות חדשניות לצמצום פלטות במסגרת המדען הראשי, אבל גם התוכנית הזאת הוקפאה. ואנחנו עדיין מעודדים השקעות בחברות מגובות הון סיכון במסגרת התוכנית הממשלתית לתחליפי נפט. או הקצאות קרקע למתקני חלוץ להתקמת טכנולוגיה.